מי היה אליעזר בן יהודה? האם הוא באמת בדה מילים ממוחו הקודח? מה היה החזון שלו? איך הוא הגשים את החלום? אילו קשיים היו לו בדרך? איך הוא התמודד עמם? וכיצד הנשים שלו היו לו לעזר? בואו נצא למסע סביב מחיי הלשון העברית ונלמד ביחד כיצד הוא הצליח להפוך את השפה העתיקה לשפה חדשה שלא מפסיקה להתפתח ולהתחדש כל הזמן. על שני דברים אני מצטער כל ימיי ואינני יכול למצוא לי תנחומים. נולדתי לא בירושלים ואף לא בארץ ישראל. ודיבורי, מהרגע שהייתי נפש ממללת, היה לא בעברית. איך נראתה ילדותו של בן יהודה? איפה הוא גדל? מי האנשים שהשפיעו עליו? אליעזר בן יהודה נולד בשם אליעזר יצחק פרלמן בשנת 1858 בעיירה לושקי ברוסיה. היום זה נמצא בבלרוס. להוריו ציפורה ויהודה. אמא לא ידעה קרוא וכתוב, ואביו נפטר כשהיה ילד קטן, בן 5. בהגיעו למצוות, הוא נשלח ללמוד בישיבה חרדית גדולה, בעיר אחרת. אך כאשר הוא הגיע לשם, הוא פגש בחור ששכנע אותו ללכת לישיבה אחרת, הישיבה החדשה הקטנה, שבה למדו מעט תלמידים, ובראשה עמד רב צעיר מאוד קריזמטי, שקראו לו רבי יוסי בלויקר. הרב הקריזמטי זיהה מיד שאליעזר הוא נער מוכשר במיוחד. הוא מינה אותו להיות עוזר הוראה, והזמין אותו לבוא לביתו בכל ליל שבת ללימוד משותף. אליעזר הצעיר שמח מאוד על ההזמנה. הוא הגיע לבית הרב אפילו בסופות שלגים, ונעשה לתלמיד החביב עליו. את הדיקורת אצל הרב לויקר הם למדו הלכות דת, אבל יום אחד הרב הציג לו ספר אחר. ספר דקדוק קטן בשם צוהר התיבה. הוא אמר לו, כדי להבין את התורה, חשוב ללמוד את הלשון של שפת הקודש. הרב לא רק המשיך ללמד אותו את השפה העברית, הוא גם פתח בפניו צוהר לספרות העברית. פעם אחת הוא הביא לפניו את הספר רובינסון קרוזו, בתרגום לעברית. בן יהודה הספיק לקרוא שני עמודים, אבל אז פתאום דפיקה בדלת, מישהו הגיע והרב מיהר להסתיר את הספר בכיסו. אך באותם לבד, הרב יוסי המשיך ללמד אותו את השפה והספרות העברית, ובן יהודה מציין אותו כאדם הראשון שהשפיע עליו. לילות השבת בביתו של הרב בלויקר היו תחילת השכלתי. ייתכן שהייתי נלכד ברוח ההשכלה גם בלעדיו, אך המקרה רצה שאת ראשית השכלתי אשתה ממקור כל כך נפלא, מאדם כל כך גדול בתורה וכל כך נחמד יחד. למין אז נדלקה בנפשי אש האהבה ללשון העברית. אש אשר מים רבים של שטף החיים אחרי כן לא יכלו לחבותה. אחרי זמן קצר בישיבה אליעזר עזב לגור בעיירה אחרת, אצל דודו, האח של אמו. הדוד התנגד להשכלה וניסה למנוע מאליעזר ללמוד דקדוק עברי. זה לא היה מתאים לה בעיניו. אבל הנער המשיך לדבוק בעברית. את רוב זמנו בכלל לא בילה אצל הדוד. הוא עשה את זמנו בביתו של איש אחר שפגש שם. איש בשם שלמה נפתלי יונס. יונס היה אדם שומר מצוות, אבל גם איש משכיל ורחב אופקים. הוא היה איש עסקים מצליח, אבל נמשך לעולם הרוח, ובבית שלו הייתה ספרייה עשירה. הוא העניק לילדיו השכלה רחבה. אחת מבנותיו, דבורה, הייתה בת גילו של אליעזר, והתפתחה ביניהם ידידות קרובה. דבורה לימדה אותו את השפה הרוסית, הכירה לו את עולם הספרות, ופתחה לו תאבון להמשיך וללמוד. במשך הזמן, הידידות ביניהם הפכה לאהבה. אבל אליעזר החליט ללמוד בגימנסיה. הם הסכימו שדבורה תמתין לו עד שהוא יסיים את לימודיו. בגיל 15 נסע אליעזר ללמוד בעיר אחרת. תוך שנה
הוא הצליח להשלים את החומר של כל לימודי התיכון, והתקבל ישר לכיתה העליונה, לכיתה י' ב'. מי שעזר לו בכך היה בחור צעיר בשם ויטינסקי, שהוא פגש בעיר. ויטינסקי פרנס אותו, ועזר לו ללמוד כדי שהוא בסופו של דבר יוכל להתקבל ללימודי רפואה. ויטינסקי היה האדם השני שהשפיע עליי. הוא זה שחשף אותי לרעיון הלאומיות, החופש והעצמאות. באחד הלילות הוא קרא באוזניי מאמרים של מהפכנים רוסים שביקשו לשחרר את העם הרוסי משלטון העריצות. כמו באותו הלילה בבית רבי יוסי, שלמדתי בפעם הראשונה הלכה בדקדוק עברי, הלילה בביתו של ויטינסקי היה לי תחילת חיים חדשים. לא עברו ימים מעטים, והדור נדר להקדיש את חיי לעם הרוסי. שום דבר בחיי היהודים לא עניין אותי יותר, וחשתי את עצמי רוסי גמור. אבל עוד נשאר חוט אחד, האהבה ללשון העברית. גם אחרי אשר כל דבר יהודי נהיה לי זר, לא יכולתי לפרוש מהלשון העברית, ומעט לעט, בכל מקום ובכל זמן שנזדמן לי ספר מהספרות העברית החדשה, לא מצאתי די כוח בנפשי להתגבר על תאוותי לקרוא בו. באותם ימים פרץ מרד, מרד של הבולגרים והעות'מאנים ששלטו עליהם. בכל רחבי רוסיה פרצה קריאה לעזור לבולגרים לשחררה מעול הנוכרי. בניעוד ההזדהה עם השאיפות שלהם, השאיפות והרצון שלהם ללאומיות, ולפתע חווה התגלות ששינתה את חייו. פתאום נפתחו השמיים, ומחשבתי עפה מהבלקן למעברות הירדן בארץ ישראל. אור מבהיק הבריק לנגד עיניי, וקול פנימי אדיר קרא באוזניי. תחיית ישראל ולשונו על אדמת האבו. זה היה החלום. מפני זה הכל שלא פסק למן הרגע ההוא מקרוא באוזניי יום ולילה, נזדעזעו כל מחשבותיי וכל תוכניותיי לעתיד. ראיתי לנגד עיניי את עם ישראל, עם קטן ודבוי המבקש להקים מדינה. גורלי הוטל. חיי וכוחי נתונים מעתה לעבודה לתחיית ישראל ולשונו על אדמת האבות. למחרת בבוקר הוא סיפר לחבריו על החזון הזה. הם דחו אותו בבוז, אך אחד מהם סיפר שהוא קרא סיפור אנגלי שמתאר אדם עם רעיון דומה. דניאל דרונדה של ג'ורג' אליוט, בן יהודה קרא את הספר והחליט להפוך את חזונו למעשה. הוא החליט לנסוע לפריז גם כדי ללמוד רפואה, וגם כדי ללמוד את כל שדרוש להגשמת חלומו על תחיית עם ישראל והלשון העברית. הוא התקבל ללימודי רפואה בפריז, ובגיל 20 נסע לעיר האורות. בעיר האורות בפריז הוא התיידד עם עיתונאי רוסי שגר שם, והעיתונאי הזה הפך להיות אדם מאוד משמעותי בחייו. הוא היה מעורה היטב בחיי התרבות והחברה בעיר, והכיר לאליעזר כל מיני סיפורים, עיתונאים, אנשי ציבור חשובים. הם בילו הרבה זמן ביחד, אבל אליעזר לא שיתף אותו על החלום שלו על ההתחדשות העברית. למה? הידע הזה לא היה אנטישמי, אבל הוא גם לא היה אוהב גדול של העם היהודי. הוא חשב שהיהודים לא יצרו משהו ממש חשוב לתרבות. יום אחד בכל זאת, אליעזר החליט לשתף אותו. הוא הופתע מתגובתו. הידיד בכלל לא לאג לחלום שלו, לחזון שלו, לאפק. הוא אמר לו, אתה צריך לפרסם את הרעיונות שלך. יש עיתונים עבריים. לך לפרסם את הרעיונות שלך באחד העיתונים העבריים. אליעזר נהנה להצעתו, ובגיל 22 פרסם את המאמר הראשון שלו. בעיתון, השחר. ואחוש כי במעשה זה פסעתי הפסיעה הראשונה על דרך עצם הפעולה שהקדשתי לה את חיי, והראה
כי עליי אתה לשוב ללשון העברית והספרות העברית שהתרחקתי מהן. למאמר קראו שאלה לא הטה. זה היה הסנונית הראשונה בקריירה מאוד מפוארת של אליעזר בן יהודה כעיתונאי, אבל הוא עוד לא ידע את זה אז. הוא רצה להמשיך ללמוד רפואה. אבל הרעיונות שאלה באותו מאמר ראשון הפכו לעיקר המחשבה והעשייה שלו במשך כל חייו. מה הוא טען במאמר הזה? הוא טען בטענה מאוד פשוטה. כדי שהיהודים יוכלו להיות עם, הם צריכים לדבר לשון אחת. נכון, יש כל מיני עמים שדוברים כמה שפות, כמו השוויצרים למשל או הבלגים. אבל אליעזר בן יהודה אמר שהיהודים יוכלו להיות עם חי באמת רק כשהם ישובו ללשון האבות ויתחילו להשתמש בה באופן ממשי, בחיים הממשיים. רק כאשר כולם, נשים וגברים, ילדים ומבוגרים, ידברו עברית בכל שעות היום והלילה, כמו כל העמים. במאמר הזה הוא גם משתמש בתחליפים עבריים למילים לועזיות. במקום המילה קומוניסטים למשל, הוא בחר במילה בעלי השותפות. אחרי זה הוא מגזר מכך את המילה שותפנות לקומוניסטים. כלומר, כבר אז, במאמר הראשון שלו, כשהוא רק בן 22, הוא התחיל לחדש את השפה העברית. ולא פחות חשוב, במאמר הזה הוא גם הציג עצמו לראשונה בשם חדש. במקום לכתוב עליו בשמו המקורי, הוא בחר בכינוי בן יהודה. בן ליהודה עמו, העם היהודי, ובן ליהודה אביו, שנקרא כך. בן יהודה הבין פה שהיהודים זקוקים לשני דברים כדי להיות עם. ארץ ולשון. אבל האם עם שעזב את שפתו כשפת דיבור יוכל לשוב ולדבר בה? הוא האמין שכן. אם אנשים יחידים ישובו לדבר את השפה, הם יכולים לסחוף אחריהם עוד ועוד אנשים. אולם מבחינת השפה עצמה בן יהודה לא היה בטוח. בעברית חסרות כל כך הרבה מילים. איך אפשר יהיה באמת להשתמש בה בחיי היומיום? בכל זאת, בן יהודה האמין שזה אפשרי. אם שפה חדלה להיות מדוברת ונשארה רק כשפת קודש, כשפת תפילה, הרי שייתכן גם להפך, שהשפה הכתובה תהפוך לשפת דיבור. התחושות האלו שלו התחזקו בעקבות שיחה עם חבר בשם אדלמן, שהוא היה שותף לעריכת השחר, אותו עיתון שבו בן יהודה פרסם את המאמר הראשון שלו. כשהמאמר שלו התקבל לעיתון, הם נפגשו לשיחה בבית קפה, במונמארט, האזור הבוהמיאני המרכזי של פריז. והוא ניהל איתו שם בבית הקפה שיחה שלמה בעברית, בלבד. דיברנו בעברית בשבטנו אצל שולחן עגול, שעמדו עליו שתי כוסות כהבה שחור והקולות התמוהים של הלשון המזרחית העתיקה, המתה, התערבבו בתוך הקולות העליזים של הלשון הצרפתית החיה, העשירה. זו הפעם הראשונה שדיברתי עברית כל כך זמן רב ועל דברים כל כך רציניים. שיחה שלמה בעברית בלב פריז, במרכז הבירה האירופית. בעקבות השיחה ידעתי, העברית אכן יכולה להיות שפה מדוברת. החלטתי שהלשון העברית תהיה לי מעטה לשוני, לא בדרך הרעי, מלאכותי, כדי להתרגל לדבר עברית, אלא לשוני ממש, לשוני הטבעית, התמידית. ואכן, בן יהודה התחיל לנסות ולדבר עברית עם כל מקרה. אבל אז, הוא גילה שחסרות המון מילים בשביל דיבור, בשביל שיחה בחיי היומיום. בעצם אי אפשר לנהל שיחה על הדברים היותר פשוטים, היותר גסים, היותר תפלים של החיים. אז מה הוא עושה? הוא התחיל לעשות רשימה של מילים עבריות שנחוצות לדיבור. הוא נעזר במסכת כלים שבמשנה, כדי למצוא שמות לחפצים ולאביזרים. עדיין, הוא ראה שחסרות הרבה מילים בעברית, כדי להתנהל בשפה באופן אמיתי וטבעי. אבל זה לא הרתיע אותו. חוסר אפשר למלא. וביום מן הימים החלטתי
חיסרון זה עמלה אני. הרשימה הלכה וגדלה, והייתה למעשה תחילת המילון. כשהרשימה גדלה קצת, רציתי לקרוא לה שם קצר. לא מצאתי נחת במושג הרגיל ספר מילים. ואחרי מחשבה של כמה ימים, הבריקה פתאום לפני עיניי מילה חדשה. מילון. האמת שבן יהודה בכלל לא התכוון לחבר מילון גדול. לא היה לו ידע בלשני. הוא גם בכלל לא אהב את כל העיסוק התיאורטי הזה בדקדוק. מה שהוא רצה זה לחבר ספר מילים קטן, צנוע, שכל אחד שרוצה לדבר עברית יוכל למצוא את המילה הדרושה לו. כל הכתיבה של המילון הייתה בשבילו עיסוק צדדי, הוא בכלל התכוון ללמוד רפואה, לעלות לישראל ולהיות בישראל רופא. אבל אז חל שינוי בתוכניות. מחלת השחפת שלו, בן יהודה לקה במחלת שחפת ויחמירה. הוא לא יכל להמשיך ללמוד רפואה, הוא לא יכל להמשיך להתמחות בבית החולים. הוא הבין שהוא צריך לחשב מסלול מחדש. מה עושים? בן יהודה ניסה לחשוב על מקצוע אחר שבו הוא יוכל לעבוד בארץ ישראל. הוא פנה לקארל נטר. קארל נטר היה מייסד של בית הספר החקלאי מקווה ישראל בארץ. הוא פנה אליו, אמר לו, אולי תוכל לעזור לי למצוא לי עבודה. קארל נטר אמר לו, על איזה עבודה אתה מדבר? החבר'ה בארץ ישראל בכלל לא רוצים להיות חקלאים. הם רוצים ללמוד איזשהו מקצוע ובכלל לחזור לאירופה ולא מעניין אותם חקלאות. מה תעשה עם זה? בכל זאת, היה לקארל נטר רעיון. הוא אמר לו, תשמע, אתה יכול ללכת לבית הספר של קיח, כל ישראל חברים, פה בצרפת, ללמוד הוראת עברית. ואז כשתעלה לארץ, בעצם תוכל לשמש כמורה לעברית במקווה ישראל. יופי, בן יהודה שמח, התחיל ללמוד שם. אבל אז הוא התחשב לגלות שכל החברים שלו, הסטודנטים, שאמורים להיות מורים בישראל לעברית, בכלל לא מתעניינים בעברית. לא מקדישים שום זמן, שום מוטיבציה ללמוד את השפה. הוא עזב את בית המדרש למורים אחרי זמן קצר. לא כל כך בגלל שהוא התאכזב, אלא בגלל שהמחלה שלו שחפת וחמירה עוד יותר. הוא נאלץ להתאשפז בבית חולים. אבל דווקא שם, בבית החולים, הוא זכה לנקודת אור מפתיעה. בבית החולים הוא התיידד עם איש ירושלמי. איש שהתעבר בשתי עיניו באופן פתאומי. והגיע לצרפת, לבית החולים בצרפת, לטיפולים. במשך כל תקופת האשפוז, הם דיברו ביניהם בעברית, והפכו למעשה לעיניים אחד בשביל השני. אני הייתי לו כעיניים פשוטו כמשמרו, והוא היה לי כעיניים בהשאלה על אודות כל העניינים בירושלים. הוא סיפר לי כי האנשים היהודים בירושלים, ספרדים, אשכנזים, מערבים, גרוזים ועוד, מדברים ביניהם לבין עצמם בלשון הארץ שמהם באו. אך כאשר הם נפגשים יחדיו, הם מוכרחים לדבר זה לזה בלשון הקודש, משום שזו השפה היחידה שמשותפת לכולם. הדברים האלה חיזקו את אמונתי באפשרות תחיית הלשון בארץ ישראל. כאשר בן יהודה השתחרר מבית החולים, הרופאים אמרו לו לנסוע לארץ חמה. ארץ יותר חמה כדי שיהיה לו שם יותר טוב ויותר נוח להתרפא. הוא נסע לאלג'יר, רוטשילד ממנו את הנסיעה לאלג'יר, ובן יהודה היה באלג'יר במשך כל תקופת החורף. עכשיו, הנסיעה הזו הייתה מאוד משמעותית עבורו, כי שם, לראשונה, הוא שמע את האהבה הספרדית בעברית, והוא דיבר עם אנשים בעברית, באמת, לא בכלל עיקרון או לשם תרגול, אלא פשוט כי האנשים החכמים, הזקנים, באלג'יר, לא ידעו שפה אחרת שבה הם יכלו לתקשר איתו. בזמן שאותו באלג'יר, בן יהודה התחיל לתכנן את העלייה שלו לארץ. אבל הוא זכר עוד משהו מעבר. מישהי מעבר, מישהי חשובה. דבורה. דבורה חיפתה לו, היא המתינה לו כל הזמן. הוא לא ידע מה לעשות. הוא חשש, הוא אמר, פחד שהחיים בישראל
יהיו לה קשה מדי. הוא החליט למעשה להיפרד ממנה. הוא החליט לשלוח מכתב לאבא שלה, יונס. הוא ביקש ממנו לספר לה את כל מה שאירע ברוחי ובנפשי, ולהתנצל בפני על כך שחיכה לו זמן כל כך ממושך. אבל דבורה סרבה להיפרד מהאהובה. כאשר הוא חזר מאלג'ירי, הגיע אליו, והתעקשה לנסוע עמו ביחד לארץ ישראל. לא חולי ולא חיים של צער שנשקפו לנו בעתיד לא מנעו אותה משתף חייה בחייו. המשפחה העברייה הראשונה בזמננו נוצרה. החלטנו להתחתן. נסענו לרומניה, משם הגענו לטורקיה והפלגנו לארץ. ברומניה טיילנו בנהר הדנובה. היה יום יפה במיוחד, והתחלתי להרגיל את אשתי לעתיד לדבר בעברית. היא יועדה להיות האם העברייה הראשונה. אולם לא ידעה להוציא מפי המילה בעברית, רק לקרוא את האלף בית ולכתוב ביידיש. אך משעה לשעה נוספו אצלה מילים. כשהספינה בדנובה עברה בין ההרים, קראתי בעברית, מה יפה המקום הזה? דבורה, שאתמול לא ידע מילה אחת עברית, ענתה אחריי בעברית. באמת יפה זה המקום. אלה היו המילים הראשונות שיצאו מפי אישה בזמננו בשיחת חולין בלשון העברית. מאותו רגע התחלנו לדבר יותר ויותר בעברית, וכאשר הגענו לבוקרשט התפלאו כולם. אישה שחה עברית עם בעלה. אליעזר ודבורה הגיעו לטורקיה, והפליגו לארץ ישראל ביחד עם הידיד הרוסי, אותו חבר טוב שהוא הכיר שמה בצרפת. באופן מקרי וסמלי, האונייה יצאה לדרך בראש השנה, והידיד הרוסי, שהוא כאמור לא היה יהודי, אבל הוא היה מאוד נדיב ואצילי, הוא שכר מרב החובל תא שישמש כבית כנסת, ובו היהודים יוכלו להתפלל. הם הגיעו לארץ בתקופה שבין כסה לעשור, אבל הרגעים הראשונים בארץ לא היו נעימים. אליעזר נדהם מכמות הערבים בנמל, ונפל עליו פחד. רגליי דרכו על אדמת הקודש, אדמת האבות, ובליבי שום רגש של שמחה. מוחי כמו נתרוקן או נקפא, אינו זז, רק דבר אחד מילא את ליבי, רגש של מגור. לא נפלתי על פניי, לא חיבקתי את הסלעים, לא נשקתי את האפר. עמדתי נדהם, מגור. למרבה השמחה, הדבר השתנה במהרה. אחד התושבים היהודים המעטים באותה תקופה של יפו, הזמין אותם ללון באכסניה שלו. והוא מאוד התרגש כשהוא שמע מי האורח, בן יהודה. אני קראתי את המאמרים שלך בעיתון החבצלת. העולים החדשים, אליעזר, דבורה והידיד הרוסי שאיתם, יצאו לשוטט ביפו ולקנות כמה דברים. בן יהודה התחיל את השוחח עם הסוחרים הערבים בעברית. והוא מאוד התרגש, זו הייתה בעצם הפעם הראשונה שבו הוא עשה שופינג, עשה קניות בעברית. למחרת הם יצאו לירושלים. באותם ימים עוד לא הייתה רכבת לירושלים. כדי למצוא אליה, היה צריך לקחת עגלת סוסים, שיצא מיפו לפנות ערב, והגיע לירושלים רק למחרת בבוקר. הם הגיעו לעיר, ובעל עיתון החבצלת, שאליעזר כבר שלח לשם המאמרים, עוד כשהוא היה בצרפת, הוא הזמין אותם לביתו. אמר להם, בואו, תתארחו אצלי כל ימי החיים. לאותו בעל החבצלת שירח אותם קראו רבי ישראל דוב. בני הבית הסבירו להם פנים, אבל הם דיברו ביידיש. והדבר הראשון שאשתו אמרה לדבור הזה, תחסי את הראש שלך במטפחת, זה לא צנוע. הדבר היה מאוד לא נעים לדבורה, היא לא הייתה רגילה לזה, אבל היא לא התמרמרה,
וגיסתה ראשה במטפחת עד למצחה, כאחת הנשים האשכנזיות בירושלים באותו זמן. בערב הושענה רבה, בן יהודה ואשתו הוזמנו לביתו של רב יחיאל מיכל פינס, שהוא היה דמות מאוד מרכזית בירושלים של אותה תקופה. פינס היה סופר עברי, מראשי הציונות הדתית, וכשהם הגיעו לביתו הוא קראת עם בן יהודה ברית, לדבר רק בעברית. תחיית הלשון העברית בדיבור פה בארץ ישראל התחילה בזה הלילה, ליל הושענא רבה שנת תרמ"ו, בביתו של פינס. קראתנו שנינו ברית בתקיעת יד, וברגש חגיגי מאוד לדבר רק עברית. לא בלבד אנו שנינו בינינו לבין עצמנו, אלא לעשות את העברית לשון הדיבור בין כל פינות העם בארץ ישראל. האדון פינס אמנם לא הגשים זאת הלכה למעשה. הוא דיבר עם רוב מכריו ומשפחתו יידיש. ואף על פי כן, אני מכריז כי כריתת הברית בינינו היה מעשה שאין ארוך לגודלו וחשיבותו לתחיית הלשון. מקורביו של פינס היו עדים לשיחה על תחיית הלשון ולכריתת הברית, ולמחרת פשטה השמועה על כך בקרב הציבור הירושלמי, ולכן קיבל המעשה הזה צורת מאורע רציני מאוד. הכל חשו כי איזה דבר מתהווה, כי נפתח דף חדש. ואכן נפתח דף חדש גם לאליעזר בן יהודה. באותם ימים ראשונים בירושלים, הוא בעצם התחיל להתבסס כעיתונאי בארץ ישראל. בעל עיתון החבצלת, רב ישראל דוב, הציע לו לעזור לו לערוך את העיתון. הוא הציע לו שכר זעום, לא כי הוא רצה לנצל אותו או משהו, אלא פשוט כי לא היו הרבה מינויים לעיתון והוא לא יכל לשלם הרבה. אבל בן יהודה מאוד שמח על ההצעה, והתחיל לכתוב, לעזור לו בעריכת העיתון. בתשרי תרמ"ב, 1882, התפרסם המאמר הראשון שבן יהודה כתב בארץ ישראל. זה המאמר די חתרני. בן יהודה קרא בו מלחמה על חברת קיח, כל ישראל חברים, שפרסמה כרוז שהתנגד להגירה לארץ ישראל. זה לא היה המאמר החתרני היחידי של בן יהודה. בהמשך הוא הוסיף לכתוב הרבה מאוד מאמרים חתרניים, שבהם הוא התנגד להתנהלות של היישוב היהודי בירושלים, בעיקר הקהילה האשכנזית. הקהילה האשכנזית באותה עת העדיפה להתפרנס מכספי החלוקה. הם בעצם לא עבדו, הם קיבלו כספים, תרומות, מחול, במקום לצאת לעבוד. רוב האשכנזים עסקו רק בתורה ובתפילה, והם גם התנגדו לדיבור בעברית. ביניהם זה היה חילול הקודש. בן יהודה הביע התנגדות חריפה לדרכיהם אלו, גם כאשר שילם על כך מחיר אישי יקר. עם הספרדים, לעומת זאת, היו לו יחסים טובים. הוא ופורס שכרו דירה קטנה בעיר העתיקה, לצד משפחה יהודית ספרדית, והם הופתעו לראות כמה השכנים שלהם שומרים על ניקיון. דירתנו הייתה בחצר קטנה בקצה מבוא מקורה, אפל, בקרבת הר הבית. בירקתי המבוא האפל הייתה כעין נקרה פתוחה למערה. דרכה היו עולים בסולם צר אל חצר שהיו בה שלושה חדרים פתוחים אל החצר. אנו שכרנו שני חדרים, ובחדר הסמוך, היותר צר ודל, דרה משפחה יהודיה ספרדית. זו הייתה משפחה ענייה, שבקושי הרוויחה לחם ומים, ואף על פי כן, רצפת החדר הייתה נקייה מרוב רחיצה ומרוק ושטיפה, וכל החדר האפל היה כמעט מבהיק, וכל כלי הבית והתבשיל היו נוצצים בתוהר ניקיונם. אז דורה ואליעזר התחילו להתקן בירושלים, וכאשר הטורקים ערכו בארץ מפקד חדש ומאפשרו לתושבים לקבל אזרחות עותמנית, אליעזר לא היסס, הוא ויתר על האזרחות הרוסית שלו והפך לתושב בשמי בארץ ישראל. ואכתוב את שמי אליעזר בן יהודה,
ואהי אזרח ירושלים בדרך רשמית. הרגשתי כאילו נולדתי מחדש. נותק כליל החיבור ביני ובין הגלות. אני אתה על פי דין אזרח ארץ אבותיי, והכל חייבים לקרוא אותי בשם כינויי העברי. אז הם מתחילים להתאקלם בירושלים, ואליעזר רוצה להביא לארץ גם את אמא שלו, ציפורה, אמו הקשישה. אבל אז הייתה בעיה. באותם ימים גברה העלייה היהודית לארץ, והעותמנים הוציאו גזרה. בתשעה באב תרמה, הם הוציאו גזרה, נצרו על היהודים לעלות לארץ ולקנות בקרקעות. בכל זאת אליעזר לא התייאש. הוא פנה לשליט בירושלים, לשליט העותמני, והפציר בו לעלות את אמו. אדוני, אני עותמני, ממלא את כל חובותיי לממשלת הארץ, והנה באה אליי מרוסיה אמי, אישה כבת 80, ואני מבקש לתת לי רישיון לקחתה מהספינה. אוסרים על היהודים לעלות כדי לא להרבות ילודה עברית. אך אמי, אישה זקנה, ילדים לא תלד, אף לא תאריך ימים פה. הפך קרא לא. אך המשכתי להפציר, מה אעשה באימי? הצווה להשליחנה הימה? אין לה שום מקום לשוב אליו, ברוסיה לא נשאר לה כל מכר. לבסוף, תמורת שוחד נדיב, בכל זאת התירו לאם הקשישה לעלות. ההגבלות של העותמנים לא הרתיעו את היהודים החלוצים בארץ. שישה ימים לאחר הגזירה שלהם, בתום מאב תרמיו, 1882, נוסדה המושבה הראשונה של היישוב החדש, ראשון לציון. ובאופן מקרי, כמעט ניסי, באותו יום גם נולד הילד שהפך לילד העברי הראשון. הבן הבכור של אליעזר ודבורה בן יהודה. תחילת התחייה האדמתית שלנו ותחילת התחייה הלשונית שלנו נזדמנו יחד ביום אחד, כמעט בשעה אחת. באותו יום בו נוסדה המושבה הראשונה של העם שהחליט לשוב לארץ האבות, נולד הילד הראשון שישוב לדבר בלשון האבות. אולי יראה מי מהקוראים כאין יוהרה מצידי שאני בעצמי מרומם כל כך מאורע זה, מאורע פרטי בחיי אני. אך היום הזה, ט"ו באב תרמיו, הוא יום התחייה הלאומית הכפולה שלנו, האדמתית והלשונית, המושבה העברית הציונית והילד העברי הראשון נולדו ביום אחד. התחייה הלשונית הפכה עתה למציאות חיה, ושום גזרה רעה לא יצלח יותר נגדה. אליעזר ודבורה גידלו את בנם על טהרת השפה העברית. כשהילד נולד, אליעזר רצה לקרוא לו בשם עבר. זו בעצם הדמות הראשונה בתנ"ך שדיברה עברית. ודבורה העדיפה את השם איתמר. בסוף הם החליטו לקרוא לו בן ציון, שם שמבטא גם את היותו הילד העברי הראשון שמדבר בשפה העברית, וגם את זה שהוא נולד ביחד עם המושבה העברית הראשונה, ראשון לציון. אליעזר הקפיד על כך שהילד לא ישמע שום מילה חוץ מעברית. ההורים סגרו אותו בבית, כדי שהילד לא ישמע שום שפות אחרות. האנשים מסביב להגו להם, הם חשבו שבן יהודה משוגע. לא הבינו למה הם לא נותנים לו לגדול כמו כל הילדים. גם לדבורה היה מאוד קשה. היא הייתה תשושה וחלשה, אבל היא עשתה הכל כדי שהניסיון יצליח. ובן ציון יהיה הילד העברי הראשון. דבורה, שנועדה להיות האם הראשונה בזמן התחייה הלאומית, קיבלה עליה באהבה את האיסורים של גידול ילד בלי כל עזרה. חיי העוני וההיריון החלישוה מאוד,
ובכל זאת היא סירבה לקחת משרתת כדי שהתינוק לא ישמע שום מילה בשפה זרה. לימים הבנו שהחששות היו מוגזמים. הרבה ילדים ששמעו עברית מפי הוריהם המשיכו לדבר בעברית גם אם שמעו בחוץ שפה אחרת. יתרה מכך, משרתות צעירות אשר שימשו בבתים עבריים למדו במהרה את השפה העברית ונזהרו מדיבור בלעז. אך בראשית הניסיון, שהכל היה עוד מוטל בספק, רצינו להקיף את הדיבור של הילד סייגים אחרי סייגים, חומה אחרי חומה, כדי להרחיק מאוזנו כל תערובת של קולות זרים. דבורה היקרה התנדבה לסבול הכל, עד שזכינו לשמוע את הקולות הראשונים של המילים העבריות יוצאות מפיו של בן ציון, עד שזכינו לשמוע פטפוטי ילדות בעברית. אבל לקח הרבה זמן עד שהם שמעו פטפוטי ילדות כאלה. בן ציון לא דיבר בכלל, לא בעברית ולא בשום שפה אחרת, עד גיל 3 לא הוציא מילה בפיו. פורה הייתה מאוד מודאגת. היא האמינה בתפקיד החשוב של בעלה ושלה כהורים העבריים הראשונים, אבל היא אמרה, רגע, אולי אנחנו לא עושים בסדר. בן ציון סגור כל היום בבית, בלי שום חברים, הוא בן יותר משלוש ולא מוציא מילה מפיו. היה לה מאוד קשה. היא הרגישה בודדה, היא התגעגעה למשפחה שלה ברוסיה. ערב אחד, היא שרה לבנה הקטן בן ציון שיר ארס ברוסית. אליעזר נכנס לחדר, שמע אותה בהתמלא כעס. את הורסת את כל המפעל שלנו, הוא צעק. אבל התקרית הקשה הפכה לנקודת מפנה. אבא, קרא פתאום הילד, לא לכעוס, אבא לא כועס, אמא. פתאום שני ההורים נדמו, בן ציון מדבר לראשונה, הוא מדבר לראשונה בעברית. הם נרגעו, חשים שמחה וגאווה, הילד שלנו בסדר, הוא מדבר בעברית. המשימה ושלמה. כשהוא היה כבן 4, נולד האח השני, הבן השני של אליעזר ודבורה, אביחיל, וכשנה אחר כך נולדה בת, ימימה. אבל התנאים בבית היו מאוד קשים. הם סבלו ממצוקה כלכלית נוראה. אליעזר המשיך לעבוד בעיתון החבצלת, פרסם שם מאמרים וכו'. הוא גם לימד עברית בבית הספר של חברת קיח, חברת אליאנס. הוא התעקש להעביר את השיעורים בעברית בלבד, ומנהל בית הספר, ניסים בחר, תמך בעמדה שלו, אבל המשכורת שלו עבור שתי העבודות הייתה זהומה. לעתים קרובות היא לא הספיקה אפילו לאוכל. ואם בכך לא די, הם סבלו מהצקות השכנים. השכנים שהתנגדו להפוך את העברית לשפה מדוברת. בן יהודה אמנם ניסה בתחילה להתאים את עצמו לסביבה הירושלמית, הוא אימץ את המראה המקובל, הוא גידל זקן, הוא חבש תרבוש טורקי, הוא לבש בגדים ארוכים בציצית, הוא אפילו הקפיד על מנהגים דתיים, למרות שהוא היה חילוני לגמרי. הוא שמר שבת, הוא שמר כשרות, הוא הניח תפילין, הוא התפלל, מתוך מחשבה שצריך לעשות ביטורים ופשרות כדי לשמור על אחדות לאומית. אולם האשכנזים הדתיים, רוב הציבור היהודי בירושלים באותה עת, ראו בו כופר. הם התנגדו בתוקף לכך שהעברית, לשון הקודש, תהפוך לשפה מדוברת. והם כעסו על כך שהוא קרא להם לעבוד, במקום להתפרנס מתרומות. ב-1884, בן יהודה החליט לפתוח עיתון משלו, הצבי, והכעס שלהם החריף. בן יהודה פרסם בעיתון הרבה מאמרים נוקבים על חשיבות השפה העברית. הוא יצא נגד ההתנהלות של הציבור החרדי. הם, בתגובה, כינו אותו משוגע. והתרחקו ממנו לחלוטין. המצב הכלכלי של המשפחה הלך והידרדר. בן יהודה החליט לנסוע לרוסיה, כדי לבקש עזרה מהמשפחה של אשתו, של יונס. בזמן שהותו שם, דבורה התחילה לעבוד, היא הבינה שהיא חייבת משהו לתרום לרווחה של הבית, והתחילה לעבוד כמורה בבית הספר לבנות בירושלים. הילדים, כאמור, עד אותו זמן, לא יצאו מהבית, הם לא הלכו לגן, הם לא הלכו לבית ספר, כדי שהם לא ישמעו שום שפה חוץ מעברית. בן ציון היה אז כבר בן יותר משש. ודבורה הצליחה לשכנע את אליעזר עכשיו,
לשכנע את אליעזר שבן ציון כן יתחיל ללמוד בבית ספר. הוא התחיל ללמוד באליאנס, אותו בית ספר שבו בן יהודה עצמו לימד. אבל היה לו קשה להשתלב בהתחלה. השיעורים, רוב השיעורים ושם בבית הספר התנהלו בשפה הצרפתית. בן ציון לא הבין דבר, הוא ידע רק עברית. במשך הזמן הוא בכל זאת הצליח להתאקלם, ודבורה הקפידה על כך שבבית הוא ימשיך לדבר עברית. כשבן יהודה חזר מרוסיה, הוא שמח לגלות שהעובדה שהילד התחיל ללמוד בבית הספר לא השפיעה לרעה על העברית שלו, להפך. הוא גם יודע לקרוא ולכתוב בשפה. אז הוא הסכים לשלוח לבית הספר גם את הבן הצעיר, אביחי. בן ציון מאוד שמח להיות בחברת ילדים. הוא הוקפץ לכיתה ג', הרשים את כולם בידיעות הרבות שלו ונעשה לילד מקובל. אבל בתום חופשת הקיץ, כאשר הוא שב לבית הספר, הוא נדהם לגלות שחבריו לא מדברים עמו. הוא לא הבין מה קרה. והסתבר שהוטל חרם על המשפחה. החרם נעשה בעקבות מאמר של בן יהודה, מאמר שהוא פרסם על שנת השמיטה שהתחילה אז. הוא טען שבאותה עת בה המושבות העבריות נלחמות לבסס חקלאות בארץ ישראל, אין להן נגד חוקי השמיטה התנכיים. חשוב יותר לפתח את האדמות. הרבנים הדתיים התקוממו על דבריו, הם הטילו חרם גמור עליו ועל כל משפחתו. דבורה פוטרה מהעבודה שלה בבית הספר, הילדים סבלו מהתנכלויות, והשלטונות העות'מאנים אפילו אסרו לתקופת מה את בן יהודה בבית הסוהר. דבורה, שהייתה בהיריון, סבלה מצירי לידה מוקדמים, והתינוקת נולדה בטרם עת. גם לה, לתינוקת, וגם להם, נשקפה סכנת חיים. למרבה המזל, החלוצים מהמושבות הציוניות באו לעזרתם. חלוצים מראשון לציון, מזיכרון יעקב, מראש פינה, כולם הגיעו לירושלים כדי לתמוך במשפחת בן יהודה. בעקבות ההתגייסות למענם, גם תושבי ירושלים התחילו להציע עזרה למשפחת בן יהודה. התינוקת שרדה. דבורה התעקשה לקרוא לה בשם שלומית, כסמל לרצונה בשלום עם הסביבה. אבל המצב שלה, של דבורה, הלך בהחמיר. היא נדבקה במחלת השחפת של אליעזר, והבריאות שלה הלכה ונחלשה. היא הצליחה לשרוד עוד כמה שנים, וגם הביאה לעולם עוד בת נוספת, עטרה. אבל ב-1891 היא נפטרה, הלכה לעולמה. אליעזר נותר לבדו, עם 5 ילדים קטנים. היה לו חלום גדול, בבית קטן, ומעט מאוד כסף. אחותה הצעירה של דבורה, ביילה, שגרה ברוסיה, הציעה לסייע בגידול הילדים. היא עלתה ארצה, שינתה את השם שלה לחמדה, ושנה לאחר מכן היא ואליעזר התחתנו. באותה תקופה הייתה גם מגפה של דיפטריה בעיר. אביחי ועטרה נפטרו גם הם. אבל חמדה עשתה הכל כדי לעזור. היא נעשתה ליד ימינו של אליעזר. נולדו להם עוד 6 ילדים, גם 2 מהם נפטרו. והיא גידלה במסירות גם את הילדים וגם את האחיינים. מהאחיינים היא ביקשה שיקראו לה אמא, כמו אבא. חמדה גידלה במסירות רבה את הילדים ואת האחיינים, למרות הקשיים הרבים. המשפחה הגדולה גרה בדוחק, בדירה מאוד צפופה, ברחוב החבשים בירושלים. לא היה להם כסף לאוכל, לא היה להם כסף לבגדים, לא היה להם כסף לנעליים לילדים. אבל חמדה ניהלה ביד רמה את משק הבית, ואפילו הייתה שותפה לעבודה של בעלה. היא עזרה לו לערוך את העיתונים שלו, והקפידה שלא יפריעו לו לכתוב את המילון הראשון, המילון שבו חידש מילים עבריות. בספר שכתבה לימים, היא תיארה שאליעזר עבד עד השעות הקטנות של הלילה, ומיד לישון, הוא לא נח לרגע, הוא אפילו לא מצא זמן לקריאה. הוא ביקש ממנה לקרוא במקומו
עיתונים וספרים חדשים, כדי שתספר לו מה קורה בעולם בלי שהוא יצטרך להחמיץ שום רגע של עבודה. מדי יום הם אמנם יצאו לטיול בעיר, אך גם בזמן זה הם עשו תוכניות כדי להגשים את השאיפות. המילון צריך להיגמר. זה צריך לנצוץ באותיות אש בכל אשר תפננה לפנינו. ורק אז, כשהמילון ייגמר, תבוא הגאולה. אבל כדי להוציא מילון צריך כסף. ולבן יהודה לא היה כסף. המחסור הכלכלי גם גבר בעקבות המאסר של בן יהודה על ידי הטורקים. הם טענו שהוא מפרסם בעיתונים מאמרים שקוראים למרד בהם. אחרי מאבק משפטי הוא שוחרר, הוא זוכה מאשמה, אבל הטורקים אסרו עליו להמשיך ולפרסם את המאמרים בעיתון עצמי. הם למעשה סגרו את העיתון. בן יהודה נקלע לחובות כבדים. לאחר כמה זמן הוא החליט לנסוע לחול כדי לנסות לגייס תרומות. חמדה הצטרפה אליו למסע. אחרי שנולד הבן השני שלהם, אהוד, היא סבלה מתשישות ומכל מיני מחלות, היא נזקקה לחופשה. היא השאירה את הילדים הצעירים עם אמה, וב-1898, שנה לאחר הקונגרס הציוני הראשון בבאזל, היא יצאה עם בן יהודה לאירופה. בן יהודה נפגש עם רוטשילד ועם כל מיני מנהיגים בכירים בתנועה הציונית, אבל עיקר השאיפה שלו הייתה להיפגש עם הרצל. הוא היה משוכנע שהוא יזכה לתמיכה של הרצל, הרי שניהם האמינו בכך שיהודים ראויים למדינה משלהם בארץ האבות. אולם בעבור בן יהודה התחייה הלאומית משמעה גם החיית הלשון העברית. הוא אף חשב שמשימה זו קלה יותר מהקמת המדינה. השיבה לארץ תלויה ברצון המושלים על ארץ ישראל, אולם השיבה ללשון האבות היא בידינו. אין איש יכול למנוע אותנו מזה אם רק נרצה. אם רק נרצה. האמירה הזאת מאוד מזכירה את המשפט המפורסם של הרצל, נכון? אם תרצו אין זו אגדה. אבל בעניין השפה הדעות שלהם היו חלוקות. הרצל חשב שבארץ ישראל ידברו גרמנית בשפות בינלאומיות אחרות שמזוהות עם התרבות וההשכלה. צריך להבין, באותם ימים של סוף המאה ה-19, האפשרות להחיות את השפה העברית שהיא תהפוך לשפה מדוברת, נראתה לגמרי לא מציאותית. היא נראתה לגמרי חלום בהקץ, גם בארץ ישראל וגם מחוץ לה. הרצל אמנם למד שיעורים פרטיים בעברית, אבל לא עלה על דעתו שהיא עשויה להיות השפה הרשמית של מדינת היהודים העתידית. בן יהודה אמנם היה נחוש באמונתו, הוא טבע את המשפט דבר עברית בעברתה. הוא ניסה לשכנע את כולם בחשיבות העברית. אבל רבים ראו בו משוגע. על רקע מציאות זו, חוזה המדינה לא היה יכול לדמיין שהעברית תהיה לשפה של מדינת היהודים, והוא לא ממש הביע התלהבות להיפגש עם בן יהודה. בזמן שאליעזר וחמדה היו באירופה, הם נסו לבית של הרצל בווינה. קיבלו להיפגש איתו, אבל לא הצליחו, לא היה בבית. ואחרי זה הם גם נסו בעקבותיו לעוד איזה מקום, והרצל לא דחה את הפגישה. חמדה חזרה לארץ. אליעזר נשאר עדיין באירופה כדי להמשיך לגייס תרומות. נשאר גם בטורקיה לשכנע את הטורקים שיסכימו שהוא יפרסם את הצבי. ובאותו זמן, הרצל עצמו הגיע לביקור בארץ ישראל. חמדה הזמינה אותו לבוא אליהם הביתה, היא שלחה את איתמר, שבעצם יזמין את הרצל, אבל הרצל לא הגיע. חמדה כתבה לבן יהודה מכתב כמה היא התאכזבה מכך. אבל אחרי כמה חודשים, בן יהודה בכל זאת הצליח להיפגש עם הרצל בבינה. אולם הפגישה הזאת לא הייתה מוצלחת לשני הצדדים. אליעזר כתב לאשתו שהרצל הותיר עליו רושם של אדם יהיר, ואילו הרצל, ביומנו, תיאר את בן יהודה כיהודי אדמוני קטן מן האוריינט, כזה שמעריך מאוד בסיפוריו, ונראה שיש לו תמיד כוונה נסתרת כלשהי. אבל בן יהודה לא הפסיק להריץ את הרצל. וכאשר הוא נפטר, ב-1904, בן יהודה פרסם עליו הספד מלא צער, מלא הערכה.
הרצל הלך לעולמו כאמור ב-1904. הוא לא הספיק לראות כיצד החלום, כיצד החזון של בן יהודה הופך למציאות. אבל זמן קצר לאחר מותו של הרצל, המאמצים של בן יהודה באמת התחילו לשאת פרי. בן יהודה קרא כל העת להפוך את העברית לשפת ההוראה בגני הילדים ובבתי הספר, וללמד את כל המקצועות בעברית בלבד. שלושה דברים חרוטים באותיות של אש על דגל הלאומיות. ארץ, שפה והשכלה לאומית. הדור הצעיר אולי לא מבין את משמעות העברית. הם רואים בה שפה מתה וחושבים מה היא תועיל לנו. עדיף ללמוד שפות שימושיות יותר, אנגלית, צרפתית, גרמנית. אבל אם נחנך את הילדים בשפה אחרת, הם יאהבו את העם, התרבות והספרות שקשורים בשפה הזאת, והתרחקו מהלשון הלאומית שלנו. אם חפצנו כי בנינו יהיו עברים, עלינו לחנכם בשפה העברית. רק בחנכנו את נערינו בעברית, רק אז יסכין הנער העברי או הנערה העברייה לאהוב את עמם עוד בימי ילדותם, ולא יחדלו מלאהוב את העם הזה עד יומם האחרון. רוב התושבים בירושלים התנגדו לעמדות האלה. חלקם התנגדו בכלל להפוך את הלשון העברית לשפה מדוברת. חלקם העדיפו שהילדים שלהם ילמדו צרפתית בשפות שימושיות אחרות. אבל במושבות הייתה לו הצלחה. החלוצים בראשון לציון אימצו את השיטה החינוכית שהנהיג עברית בעברית. כבר ב-1866 הם הקימו את בית הספר הראשון העברי, בית הספר חביב. בבית הספר חביב כל המקצועות נלמדו בעברית. המורה הבכיר שם היה דוד יודילביץ', שגידל דור חדש של תלמידים המדבר עברית. ילדי בית הספר העבירו את העברית גם להוריהם. החיים במקום התנהלו יותר ויותר בעברית, וכך ראשון לציון זכתה לכינוי העיר העברית החדשה. בן יהודה עצמו שימש כיועץ לבית הספר, ועזר לבנות את תוכנית הלימודים בעברית בבית הספר. המורים והמורות שלנו לא רק שומרים על הלשון, אלא גם נותנים לה את צורתה, את צלצולה, את נפשה, את נשמתה. המעשה היחיד והמיוחד הזה מטיל עליהם אחריות גדולה שמחייבת אותם להכיר בחשיבותה של השפה העברית ולעשות כל שביכולתם כדי לקדם אותה. כחלק מעבודתו למען המורים העבריים, בן יהודה הקים את ועד הלשון העברי. במטרה להכשיר את הלשון העברית לשימוש בתור לשון מדוברת בכל ענייני החיים, בבית, בבית הספר, בחיים הציבוריים, במסחר, באמנות, במדעים. בין החברים של הוועד היו דוד ילין, הרב פינס, אותו רב שהוא קראת איתו ברית, וגם יוסף קלאובנר, הסבא של הסופר עמוס עוז. ועד הלשון פועל למעשה עד ימינו. ב-1953, אחרי הקמתה של מדינת ישראל, נוסדה האקדמיה ללשון העברית, שהיא בעצם הגוף הרשמי, הממלכתי, שממשיך את ועד הלשון, שנוסד כבר ב-1904, באותה שנה שהרצל נפטר. שנה לאחר מכן, ב-1905, נפתחה ביפו גימנסיה הרצליה, בית ספר עברי לנערים ונערות, וארבע שנים לאחר מכן, בן יהודה הצליח להקים גימנסיה עברית גם בירושלים. בנו אהוד היה אחד משבעת התלמידים הראשונים בבית הספר, שבו למדו גם לימודים כלליים וגם תרבות עברית, היסטוריה יהודית, לימודי ארץ ישראל. באותה תקופה התחילה העלייה השנייה. הגיעו לארץ חלוצים, צעירים, והחינוך העברי הלך והתרחב. החלוצים הציוניים של העלייה השנייה ביקשו לייסד בארץ יהודי חדש. יהודי שיעבוד, בהתפרנס בעצמו, אנשים שידברו עברית.
חלק מהם היו סוציאליסטים שהקימו קבוצות שיתופיות, קיבוצים, בהם דיברו וקראו עברית. עולים אחרים הגיעו ליפו, ובעצם הרחיבו אותה לעיר יהודית חדשה, הלוי תל אביב. גימנסיה הרצליה עברה למשכן חדש, הפכה לבית ספר גדול, ובכל רחבי הארץ נפתחו עוד ועוד גני ילדים ובתי ספר עבריים. בכל אותו זמן, בן יהודה גם הפשיך להפיץ את רעיונותיו בעיתונים. הוא גם הקים עיתון עברי לילדים קטנים, עולם קטון. חם באשתו, סייעה לו רבות. היא עזרה לערוך את העיתונים. היא כתבה מאמרים, היא גם כתבה סיפורים ושירים לילדים בעצמה. ואפילו הייתה כתבת האופנה העברית הראשונה. חמדה למעשה היא זאת שהמציאה את המילה העברית, אופנה. והיא כתבה מדור אופנה תחת שם העת שושנה לבנה. את התואר הראשון, שהתפרסם כבר ביוני 1904, פתחה במילים. זו הפעם הראשונה בתבוא האופנה בשערי העיתונות העברית. בפחד ובחרדה אמיתית אני כותב את השורות האלה. מי לא ילגלג? מי לא יצחק לי? מי לא ידינני לחובה? ומי יודע אם גם לא יחרימוני? העברית הלכה והתפתחה, אבל היא עוד לא הייתה לשפה מרכזית בארץ, והמאבק עליה לא פסק. ב-1913 התעוררה מחלוקת חריפה סביב שפת הלימוד בטכניקום, המוסד הגבוה למקצועות טכניים וריאליים שנמנה אז, המוסד שממנו התפתחו לימים הטכניים וגם התיכון הריאלי בחיפה. המוסד החינוכי מומן על ידי חברת עזרא, זה היה ארגון יהודי גרמני, ומנהלי החברה דרשו שהלימודים במוסד התנהלו בגרמנית. הם טענו שבעברית אין מספיק מילים שמתאימות ללימוד מקצוע טכני, וריאלי, ומדעים. בן יהודה כמובן התלגד לכך, מה פתאום ללמד בגרמנית בארץ ישראל? אבל עתה היו לו תומכים רבים, אנשים רבים שהאמינו גם הם בחשיבות השפה העברית. ופרצה סערה של ממש, התחילו שביתות, התחילו פעולות מחאה, מורים רבים התפטרו ממוסדות חברת עזרא. כחלופה לכך, התפתחה רשת חינוך עברי, ובירושלים אף נפתח בית מדרש עברי למורים, ביוזמתו של דוד ילין. סמינר דוד ילין, שבו הכשירו מורים ללמד בעברית. מלחמת השפות, שפרצה בסמוך למלחמת העולם הראשונה, הסתיימה בסופו של דבר בניצחונה של השפה העברית. חברת עזרא נכנעה ללחצים, אישרה את העברית כשפת הלימוד בטכניון, ומאוחר יותר, עם תחילת המנדט הבריטי בארץ, אחרי מלחמת העולם הראשונה, הבריטים הכירו בעברית כשפה רשמית בארץ ישראל, לצד הערבית והאנגלית. לאורך כל הזמן, בן יהודה המשיך לחדש מילים בעברית. ספר המילים הקטן, שהוא התחיל לכתוב עוד לפני שעלה לארץ, התרחב למילון היסטורי מקיף. הכולל ציטוטים ומקורות לכל מילה. בתחילת הדרך, כזכור, הוא בכלל לא התכוון לכתוב איזה מילון אב קרס, אלא ספר שימושי שיעזור לכל מי שרוצה לדבר עברית למצוא את המילים הנחוצות לו. בימים ההם עוד לא היה לי מושג ברור מה מלאכה כזאת דורשת. לא חשבתי כמה זמן וכמה עבודה קשה יידרשו ממני. וטוב הדבר שכך קרה, שלא ידעתי בתחילה מה אני נוטל עליי, כי אין ספק בדבר שאלמלא ראיתי אז מה המלאכה הזאת, כמה היא גדולה ורחבה וכמה היא קשה, ודאי שלא הייתי מוצא את ליבי להתחיל בה. במשך הזמן הבנתי עד כמה ממושכת ומפרכת מלאכה זו, אבל כבר לא יכולתי להפסיק. חוכמת הלשון שהקלתי כל כך בכבודה ולא הייתה חביבה עליי ביותר, התחילה מתחבבת עליי. הרגשתי עצמי יותר בן בית במקצוע הזה, מצאתי בה יותר טעם ויותר נחת רוח,
וקשה הייתה עליי הפרידה ממנה. ספר המילים הראשוני הפך למילון אב קרס הכולל 16 כרכים, רק חלקם פורסמו בחייו. המילון מאורגן לא רק על פי סדר א'-ב', אלא גם לפי נושאים. הערך אבן, למשל, מציין את כל שמות האבנים בעברית. הערך אילן, את כל שמות העצים. ובערך אכילה אפשר למצוא שמות של מאכלים, פעלים קשורים, כלי מטבח. בנימודה הוסיף לכל ערך הסברים וציטוטים מהתנך, לצד דוגמה הממחישה את המשמעות של כל מילה. רוב המילים שהוא חידש מבססות על השפה העברית הקדומה. לפעמים הוא לקח מילים מהתנך, כמו אקדח או תשבץ, והתאים את המשמעות שלהן לעולם המודרני. לפעמים הוא יצר ממילים מן המקורות מילים חדשות כמו רכבת או גלידה. במקרים אחרים הוא יצר הלחמים, כמו המילה ראי נוע, שהיא בעצם קולנוע, קולנוע המוקדם. ולעיתים הוא יצר וריאציה עברית למילים משפות זרות כמו בובה, שזה מערבית, בובו. גם לעגבניה הוא רצה לקרוא במילה שמקורה בערבית, בדורה, כמו בנדורה. אבל זו דווקא לא נקלטה, וכאן חשוב להעיר שהרבה מילים שבן יהודה הציע דווקא לא נקלטו. למילה גפרור, למשל, הוא רצה לקרוא מדלק, ולפסנתר, מקושית. למעשה, רק 220 מהמילים שחידש אכן נקלטו, מספר נמוך בהרבה מהחידושים שיצר חיים נחמן ביאליק. ביאליק, המשורר הלאומי, כמו גם מגנון, ברנר ועוד סופרים, דווקא הסתייגו מהחידושים של בן יהודה, הם טענו שהעברית שלו מלאכותית. ביאליק טען שהוא מסתמך יותר מדי על המקורות הקדומים. הוא התנגד במיוחד לשימוש שלו בסיומות יא. בקרוב ישמעו בעברית רק יא, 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 כי נהירת חמור. כשמבקשים לחדש מילה צריך ללוש את השורש מפנימו, ולא בהדבקת הברות. בן יהודה נמנע מלהתמודד ישירות עם החיצים הנוקבים של ביאליק, חוץ מתגובה אנונימית אחת שפרסם בעיתון שלו. לובי היה ביאליק חכם נודע בלשון העברית, או אפילו פילולוג באומנותו, היו אולי מתרעמים עליו. אך למשורר מוחלים הרבה. ובפרט שביאליק חובבן לגמרי בשאלות האלה. למה ביאליק בעצם מתנגד ככה לחידושים של בן יהודה? יש כאלו שחושבים שזה ביטוי לקנאה או שנאה אישית, אבל חשוב לציין שביאליק לא שלל את כל המילים של בן יהודה. היו גם חידושים שמצאו חן בעיניו, כמו בובה, שהוא שיבץ בשירו המפורסם בובה בהגלטה, ואף גיוון אותה בחידוש בובותיים. בנוסף, למרות שהוא ראה במילון הגדול של בן יהודה מעשה יומרני, לימים הוא אמר שלמרות שהוא אינו מחסידי המילון, יש למילון הזה משמעות עצומה. למפעל הזה היה כוח שקול בגולה בשביל בניין הארץ, כנגד כמה וכמה תעמולות, אמר ביאליק. ואכן, ההשפעה של בן יהודה הייתה אדירה. לא רק בגלל המילון וחידושי המילים שלו, אלא גם בגלל הפעילות הציבורית. כעיתונאי, כמחנך, כמייסד המשפחה העברית הראשונה, בן יהודה היה בעצם חוזה השפה. ב-1922, כאשר שלטון המנדט הבריטי נכנס לתוקף, הבריטים הכריזו על העברית כאחת משלוש השפות הרשמיות בארץ, לצד הערבית והאנגלית. ובכך הוגשם חלומו של בן יהודה. המאבק שלו להפוך את השפה העברית לשפה חיה ומדוברת הצליח. העברית הייתה בשפת המדינה. בן יהודה נפטר ממחלת השחפת בשנת 1922, בהיותו בן 64. אנשי הקבורה החרדיים של חברה קדישא סרבו בתחילה לקבור אותו, משום שהם ראו בו כופר. אבל השמועה על מותו התפשטה. וצעיר דתי, שהיה תומך נלהב שלו, התנדב בעצמו לטהר את גופתו ולהביא אותה לקבורה. חמדה האריכה ימים אחריו, נפטרה כ-30 שנה אחריו, בגיל 78.
אחרי מותו של בעלה היא המשיכה את מפעלו. היא סייעה להשלים את כל קרחי המילון ולהוציא אותם לאור. כעבור שנים היא התוודתה שהתאהבה באליעזר כבר כשהייתה ילדה. עוד ביותי ילדה קטנה אהבתי אותך. אהבתי לא רק את יופייך, את גופך, אלא גם את נפשך התאורה, את שכלך הכביר, את דעתך הצלולה, את ידיעותיך ומחשבותיך ואת גבורתך, הכל אהבתי בך. ואהבתי כמו משוגעת. בשנותי האחרונות חמדה התגוררה בשכונת אלפיות בירושלים, בבית שנודע בשם בית בן יהודה. לאחר מלחמת ששת הימים, הקבר שלה הוא עבר להר הזיתים, לצד בעלה. בנו הבכור של בן יהודה, איתמר, בן ציון, שינה את שמו בבגרותו לשם איתמר, קבור גם הוא באותה חלקה. איתמר, הידוע בכינויו איתמר בן אבי, היה גם הוא סופר, עיתונאי ועורך, והמציא בעצמו מילים רבות כמו סביבון ומכונית. אשתו, לאה בושדיד, הייתה בת למשפחה ירושלמית עשירה ומיוחסת מהעדה הספרדית. בתם דרורה ובעלה משה חובב היו אנשי רדיו בכירים, ובנה גיל חובב, הנין של בן יהודה, הוא סופר, עיתונאי ואיש טלוויזיה מפורסם. איתמר כתב לימים כי הוא העדות למלאכתו של אביו הניצחונו. הייתי בן קטן, לאבקו גדול, ואבי היה מניח את ידו קצוצת האצבע על שכמי הרועדה ואומר, אל תירא בני, כי יבוא היום וליד קברי על הר הזיתים תקרא בקול ברוך שעשני עברי, עברי בארצו ובלשונו. כולנו למעשה בני ובנות יהודה. כל מי שמדבר עברית או לומד עברית מגשים למעשה את החלום שלו, את החזון שלו. כל מילה בעברית שאנחנו אומרים, כל ספר בעברית שאנחנו קוראים, כל שיעור בעברית שאנחנו לומדים, היא עדות לכך שהמשימה של בן יהודה הצליחה. הלשון העברית, שפה עתיקה, חדשה, קמה לתחייה ומתחדשת. כל הזמן.